Thank you.
שני אלוף. אח שלי יצא לך בן זונה של בית. ממש יפה. איזה צבע. צבע דני, אה? התחלתי לעשות יוטיוב, יש לי כבר 300 אלף צפיות. מה? עבודה ושטויות, אני מעלה ליוטיוב. אני מעלה, כאילו שאתה מביא עבודה לעסק, דרך האתר. קידום אתרים, אתה יודע. איך זה נקרא ביוטיוב? Call for Endymion. Call for Endymion. תעשה סאבסקרייב.
מתי אתה רוצה את הבילון למעלה שכבר יהיה סגור או שייתן לך תאורה? אתה רוצה אותו חצי חצי או שאתה רוצה אותו סגור? למעלה. כי אני מן הסתם יודע שאתה לא כזה שיגע בו. כן, זה אחר. אתה לא ככה כביכול שייתן לך תאורה? מה זה שזה? סגור או אור? זה השאלה. כן. מה אתה רוצה, אור או חושך? אור. אור. סבבה. אז אור זה ככה. אור. תמיד הדיפור. אין? מי נפל? מי נפל? נפל? כן, וואו. ידעתי אבל, אחי, אי אפשר להתחרות עם הילדים האלה. כן, הם מטורפים. אה, אחי, בני 17, 16. והם כוח תזכור אותנו בגיל כזה צעיר, היינו ספיידרמן. So, is that right here? Yes. Yes, I can text you, you can send me some picture, I can give you a class. Thank you.
Thank you.
שאני נעשה את הדיוק את הסתם בין פיקצ'ר. I'm going to text you right now. Thank you.
Thank you.